הורים תקועים בבית, כי הפתיחה של מערכת החינוך היא חלקית בלבד. והרבה מאוד אנשים נשארים בבית עם 2, 3, 4 ילדים בגלל ההחלטות המאוד מוזרות האלה של מערכת החינוך. שלושה איתנו, יובל דקל, מירב וטורי ועורכת הדין ליטל יעקובוביץ' דראי. שלום גבירותיי ואדוני. בוקר טוב. שלום רב. אנחנו נהיה כמובן ג'נטלמנים ונתחיל איתך, מר דקל. אין לי בעיה. אני אגיד לך למה, כי הסיפור שלך הוא נורא מעניין. אתה, הילד שלך, הילדים שלך, הילד? ילד. בנעמת, נכון? ומה קרה בנעמת? סליחה, לא שמעתי? מה קרה בנעמת? מה שקרה זה שבעצם שבוע שעבר קיבלנו עדכון שהגנים חוזרים לפעילות, הגן חוזר לפעילות, אבל במתכונת מצומצמת וחלקית, מתוך 33 ילדים בגן, בקבוצה שלו, חוזרים רק 17, ושאר הילדים, כרגע אין להם שום אופק או איזשהו תאריך חזרה עתידי. לא שבועיים, לא שלושה שבועות, לא, אפילו לא חודשים. מיד אותנו במצב בלתי אפשרי שאנחנו לאט לאט מתחילים לחזור לעבודה, והילד נמצא כבר חודשיים בבית, ואנחנו לא יודעים מה קורה בהמשך. אז אני רק מחדד, מה שקרה זה שאמרו לכם, תשמעו, אנחנו חייבים לפתוח, אבל נפתח רק לאנשים עם, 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 עם הכנסות הכי מועטות, כלומר, אנשים עם, עם שכבה סוציו-אקונומית נמוכה, אתם תסתדרו כבר, נכון? בגדול. משהו כזה, פשוט הסדר החזרה לגן היה באמת לפי סדר הקבלה לגן בתחילת השנה. סדר הקבלה לגן הוא באמת לפי אותו דירוג סוציו-אקונומי, הורים אמהות חד-הוריות, משפחות תומכות רווחה. על זה אין לו שום טענה, כן? הם צריכים גם כן לחזור, אבל בסוף הסוג של האפליה הזאת זה משהו שאנחנו לא מוכנים לקבל. מה זה עושה לכם? בגדול? אנחנו עובדי עצות. גם אני וגם אשתי עובדים במשרה מלאה. כמו שאתה רואה, אני חזרתי אתמול לעבודה, היא גם אמורה לחזור בהדרגה, וכרגע אין לנו שום פתרון שנראה לאופק. אנחנו גם לא מקבלים תשובות חד משמעיות, חוץ מתשובה של עושים את המרב כדי למצוא את הפתרון, אבל לא באמת מוצאים פתרון. אנחנו לא מקבלים איזשהו... אוקיי, ברור. איזשהו קדימה. בוא נשמע מה אומרת מירב וטורי. שלום לך, מירב שוב. שלום. היי היי, את אם ל4, שימי לב, שימו לב. נכון. כיתות, א', ד', ו', ח'. אם אני לא טועה, זה בדיוק, זה כאילו חוץ מאחד, כיתה א', נכון? כולם קפצו מעליהם, הם בבית. נכון. אז כאילו לא עשו כלום בשבילך. כן, אבל אני חושבת, תראה, אני עקרונית, החטיבות אצלנו הן חטיבות מתוקשבות, אז הן עובדות די טוב עם הזום מהבית, ויש שיעורים לכל דבר. הבעיה יותר עקרונית בעיניי, עניין של הקפסולות שהם עשו, שהם מבורכות לכיתות א', שאתה יודע, עכשיו יש להם הזדמנות שרואים את הילדים, כי הם בקבוצות קטנות, אבל מה עושים עם שאר הכיתות? הבן של בכיתה ג', בכיתה ד' וו', עכשיו יחזירו אותם. אז בעצם מורידים את הימים לכיתות א', שהם ילמדו 3 או 4 ימים, והילדים של ד' וו' ילמדו ב5-6. זה המתווה של משרד החינוך עכשיו. אז בעצם הם כאילו גרמו לסיטואציה שהורים לא יכולים ממש באמת לחזור לעבודה. כאילו, איך אתה יכול לחזור אם יש לך ילד בכיתה א' והצהרונים לא פתוחים ב100% לכאלה שהולכים לצהרונים? אבל רגע, דווקא המקרה שלך הוא אני אקשה בכוונה, כן? אבל דווקא המקרה שלך הוא לכאורה יותר קל, כי יש לך 3 גדולים, אוקיי? אז א' הוא קטן, אבל ד' וו' וח' כבר, זה כבר ילדים גדולים. נגיד, הוא מכיתה א', אפשר להביא אותו מהגן, אחד הגדולים יכול להביא אותו, זה לא פותר לך את הבעיה? זה יכול לפתור את הבעיה, ומה אם בבית ספר בעצם חילקו להם את הימים? זאת אומרת, הם לא באותם ימים בלימודים. זאת אומרת, כיתות א' יהיו בתחילת שבוע, וכיתות ו', זאת אומרת, ד' וו', ויהיו בסוף שבוע, אז הוא יצטרך בימים האלה להיות לבד. אז מי שצריך להיות איתו הוא לא ילד שיכול להיות בגיל, בכיתה א' לבד בבית. יתרה מכך שהם מצפים להחזיר את החטיבות לבית ספר, והם לא מחזירים תחבורה ציבורית, כי יש הגבלה של 20 נוסעים באוטובוס. בקיצור, את אומרת לנו, אתם אומרים לנו, עם כל הכבוד, חזרה לשגרה זה לא. ליטל יעקובוביץ', היא לא איתנו. אז אני אשאר רק איתכם, כמובן, מירב ויובל, אתם מרגישים בעצם שמה, שזה היה בחפלאפ, ואגב, אנחנו מקבלים המון תגובות בפייסבוק, בעיקר מנוי, נוי חיים, כותבת לנו, מהם הגנים הפרטיים, מהם הצהרונים הפרטיים? אתם נתקלים בסיפור הזה גם? נתקלתם בסיפורים דומים? שהגנים הפרטיים עושים מה שהם עושים?
אני יודע שהגנים הפרטיים לאט לאט כן חזרו, גם בגלל הכמות של הילדים בגן, וגם שהם פחות מאוגדים כמו מעונות היום, או מקבלים הנחיות בתצורה הזאת. אני לא יודע אם זה חפלב כמו הצגה של המצב לא כמו שהוא. להגיד, יושב ראש נעמת אמרה ש-30% מהילדים לא חזרו, זה לא נכון. אני רואה בקבוצות השונות שכיתות שלמות לא נפתחו, שגנים שלמים לא נפתחו, שכיתות של 30 ילדים הגיעו רק 17, אני לא יודע, 30% זה לא, זה אולי 40% או 50%. ככה לחזור לשגרה אי אפשר כשמדברים על חזרה של המשק לפעילות, של פתיחה של מקומות עבודה, של פארקים, זה לא חזרה לשגרה. אוקיי, גבירותיי, תודה רבה. אני רואה שגם ליטל הצטרפה עלינו למשפט אחד, הגעת כבר בסוף, ליטל יעקובוביץ', אבל בכל זאת נרצה לשמוע את הסיפור שלך. את אם לחמישה. נכון? תינוק, גן, כיתה ג', שניים בכיתה ו', איך את מסתדרת? מסובך, אני יכולה להגיד שרק אתמול הקטן שלי בין השנתיים חזר למעון הפרטי. הילד בגן חובה עדיין לא חזר, מהסיבה הפשוטה שהוא בקבוצה שאמורה לחזור רק בימי רביעי עד שישי. ככה שלמעשה מה שצפוי לנו זה שבוע לימודים, הוא ילמד רביעי, חמישי, שישי, ראשון, שני, שישי. ו? אז יהיה לנו עוד פעם שבוע של... אגב, התינוק שלך, התינוק שלך, בגיל... בשני הגדול שהם בכיתה ועבלות. התינוק שלך בכיתה... בגיל שנתיים. כן, והוא בגן פרטי, אני מניח. כי אין ברירה. נכון. ומה עשו בגן הפרטי שלך? פתחו את הגן? פתחו את הגן הפרטי, הכל כמובן לפי הנחיות של משרד הבריאות, עם ההצהרות ועם חיטוי וקבוצות קטנות שהם חילקו לקטנטנים וליותר גדולים. וכמובן שבהתאם יש את הסייעות, הכל באמת לפי הנהלים, אין לי מילה להגיד מלבד זה שהם באמת התארגנו ברגע האחרון כשניתנה הנחיה ועשו את כל מה שצריך. והחיים שלך חזו למסלול? את יושבת כרגע באוטו, אני לא שומע הצלחות מסביב, אז אין תינוקות ואין ילדים קטנים, זה אומר שחזרת לאיזושהי שגרה? אז זהו, שזה לא בדיוק שגרה, זו שגרה חלקית, כמו שאמרתי, הילד בגן חובה עדיין לא. אז אני ככה נעזרת קצת באימא שלי עכשיו, כשיש גם קצת הקלות, כדי שאני אוכל לחזור לעבודה, כי מהעשירי למרץ לא יכלתי לחזור לעבודה, והדברים מצטברים. כן. אני נעזרת באחים הגדולים שגם ישמרו עליו. הבת שלי בכיתה ג' חזרה לבית הספר בשבוע שעבר, ובאמת הדברים נעשו בצורה מופתית, אין לי מה להגיד. אני יודעת שהתחילו בהתחלה 50%, ולאט לאט ההורים התרצו והבינו שחבל לא לשלוח את הילדים, ועכשיו הכיתה שלה ב-100% של ילדים שהגיעו, שזה משמח. כן. אבל... אז את אומרת, אפשר לחזור לשגרה עם 5 ילדים, אם יש עזרה. לקחנו את זה בחשבון. ליטל יעקובוביץ', נסתפק בדברים האלה, כי הזמן שלנו נגמר. תודה רבה לך.